במספר שיחות ובמספר תורות בליקוטי מוהר"ן, רבי נחמן מגלה ששורש כל המידות הטובות זה מידת הענווה. מידת הענווה פירושה, זה לא שאדם הוא לא יוצלח. מידת הענווה פירושה שאדם מכיר שכל מה שהוא הצליח זה מתנה ושפע וברכה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אומר על זה רבי נחמן יסוד מאוד גדול. ככל שאדם זוכה יותר לענווה, כך החיים שלו הוא יותר ויותר מצליח בחיים שלו. לכל אחד יש איזו הצלחה, לכל אחד יש איזו עשייה, רבנו קורא לזה מלכות. לכל אדם יש איזה מקום שבו הוא מצליח. אומר רבי נחמן כך, ככל שאדם זוכה יותר למידת הענווה, כך הצלחתו, מלכותו והשפעתו הולכים ומתפשטים בעולם. פירוש הדבר ששורש ההצלחה של האדם, בין ברוחניות בין בגשמיות, זה על ידי מידת הענווה. כמו שאמרנו, מהי מידת הענווה? שאדם מכיר שכל ההצלחות שלו, החוכמה שלו, הכישרונות שלו, היכולות שלו, זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. כשאנחנו מכירים שזה מתנה, ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא תודה על המתנה הזאת, ההצלחה רק הולכת וממשיכה ומתפשטת, וכל זה נקרא מידת הענווה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.